תלמוד עשר ספירות, הדף היומי. לומדים היום בעזרת השם עמודים א', ת', ק', כ', ט', א', ת', ק', ל', אנחנו נמצאים באות ס', ב'. בעמוד א', ת', ק', כ', ח', אות ס', ב'. ונמצאו לכן שני עניינים. אם הערת שש קצוותיו של הזירנפין, על ידי המבועין והנחלים היוצאים מהנהר, הם שש קצוות הבינה, מהירים בשש קצוותיו. וזה יקרה ברכה. אז מתי זה ברכה? כאשר מהיר, מזד דבינה. לריבוי בריכות המים הנמשכות מהנהר, ויקרה גם כן, תפנוקה ותפנוקי מלאכים. מדוע? שישנם הערות של הברכה מבחינת זה דבינה, דיינו חוכמה. יש גם דפנוקים מבחינת גר דבינה. שמוכין שלמים למדנו שצריכים לכלול גם חוכמה וגם בינה, דיינו גם חסדים. וגם מבחינת דעת, שבנוי מחסד וגבורה, שזה זאת דרך אנפין, דאבבים, סליחה. שם שש קצוות, ואם אחסנת דאבוי ואימוי, אחסנת זה ירושה. מה שאבבים היורשים מריח אנפין, חוכמה, כאשר הם עולים לבחינת הראש, ראש דאריך. אז ריח אנפין מוריש להם את החוכמה. למה הוא לא רוצה את החוכמה? כי הוא לא זקוק לחוכמה הזאת. היא רק למדבט את טיבות החוכמה. הוא יש לו את עצם החוכמה, אז בשמה הוא צריך להוריש לאחרים? כי הוא לא יכול להשפיע על התחתונים את החוכמה שלו. מי שיכול להשפיע את החוכמה זה רק אבא ואמא. לכן הוא מוריש להם את החוכמה, כי הם יכולים לעשות את העבודה, מה שהוא לא יכול לעשות. זה נקרא אחסנתא דאבוי ואמי. לרשת מקום חסד וגבורה בכחתו את שורשם הגנוז למעלה שם חוכמה ובינה. וזה יקרה חירו, בן חורין, ויקרה אינוגה, כדעת אמר. אולי בכחתו את הדעת שהוא למעלה מחסד וגבורה. וזה יקרה חירו, בן חורין, ויקרה אינוגה, כדעת אמר, אז תתענג על השם, והיינו דאמר אתם, שאמר שם, פרשת ויחי כל בירחן וכל חירו. עוד סמך בית, שני עניינים, אם הערת שש קצוותיו לידי המבועין והנחלים היוצאים מהנהר, אנחנו עוברים לעמוד הבא, לעמוד א' ת' ק' כ"ט. והם וק, הבינה וזה יקרה ברכה. וכו', ואם אחסנת דבוי בימי, זה יקרה חירו, ובן חורין, ויקרה עינוג. דיינו, כמו שנדבר לעיל, שבזיווג השלם צריך לקבל מכל קומת אבא ואמא. מגר וזד. שגר נקרא אחסנת, והם מבחינת חירות ובן חורין, שאותם מתוקנים במהם דצלים. מה מקבלים, מאיפה מקבלים את הבחינת חירות הזאת? אז למדנו שישנם בית מין השפע. יש את בחינת okay. יש את בחינת האינוגה וחירות, שזה בא מהמם דצלם. יש את בחינת הברכה ותפלוקי מלאכים, שזה בא מהלם דצלם, מהבית יתרין. ואלה הבית בחינות שמדבר עליהם. אז פה מתחיל לספר לנו על המם דצלם. שזה, אין שום דינים וקליפות יכולים להיאחז בהם. והם סוד העונג. בסוד הכתוב אז תתענג על השם. ועניין הבית,
שזה אמרנו ברכה ותפלוקי מלאכים, הוא בחינת ברכה שהוא המוכין דה הולדה, שהם מקובלים מזאת דה אבא ואמא, מהתכונה של זאת דבינה, כאשר מחוברת עם דה דבינה לפרצוף אחד, אז הוא מקבל מהבית איתרין מלמד בית נתיבות החוכמה, שזה למד אצלם. שהם בחינת נער המתפשט מצדדיו, צד החסד גרד אבא ואמא, מקו של הדלת המושכב לרחבו, שעושות שפע חסדים בהרחבה מיסוד אמא, הרחב והקצר, ונקרא יתרד החסד. וצד הגבורה, דיינו זאת דאבא ואמא, הוא מקו של הדלת המוקם לאורכו של הדלת, דיינו ממעלה למטה, שעושות גבורה, בסוד שביל הצער, זה יסוד אבא, שהוא צער מחסדים אבל ארוך בחוכמה, ונקרא יתרד הגבורה. ועושות הדלת מוכין חוכמה בינה, חסד וגבורה, שחוכמה בינה, הם האחסנתה, וחירו ועינו גם. וחסד וגבורה, הם בית יתרים, וברכה ותפלוקי מלאכים. אז יש חוכמה בינה, חסד וגבורה. אז הוא מפריד ביניהם. חוכמה ובינה הם האחסנתה, וחירו ועינו גם. וחסד וגבורה, הם בחינת הדעת, או שנקרא להם בית איתרין, והבית איתרין הללו, הם ברכה ותפלוקים למלאכים, כי מהם ניתן הזאת דבינה. כשזירן בין מאותר, בדלת מוכן אלו, בחולם, הוא ראוי לזיווג פנים בפנים, עם נוקבה להולדת, נשמות. למה? כי יש לו את שני הצדדים. גם את האינוגה והחירות, וגם את הברכה ותפלוקי מלאכים. גם מהמם דצלם, את אינוגה וחירות. וגם, מהזאת, שזה למה דצלם, מהבית יתרין את הברכה ותפלוקי מלאכים. והנה נדבר כאן בדברי הרב אמיתיות העניין של דלת המוחין, חוכמה בינה חסד וגבורה, וזכרהו לכל המקומות. עוד צמר ג' והחלה מאמרינן. וכך גם אנו אומרים, כדן, הוא השתעשה בעיינו גם את הפנוקה. ושעשו הזה הוא לצורך הזיווג, להוציא מים לדחורים, מלמעלה למטה, שזה מוחין דה הולדה. כי כשם שיש שעשוע בנשמות הצדיקים התחתונים למים נוקבים כדי להעלות ביקוש, כן צריך שעשוע להתענג ולהוציא מים דחורים. בסוד היין המשמח אומר, כמו שאנו כבר משתעשעת על ידי השלמת הנשמה, נשמת הצדיקים, על ידי המנדי גבורות המשמחות שלה, הנה בהכרח שגם הזירן מי צריך לקבל מענוק ובחילת השמחה והשעשועים מן הגבורות הגדות שלה, שזה מכונה עם יין המשמח. ומבשרנו לך זה, כי השמחה והתענוג ירבו תאווה. ואז באותה שעה, שהוא עומד בתפלוקי מלאכים שבאים מזד דבינה, מלמד אצלם, בהרד שש קצוותיו, ויתיב ויתרוי, ויושב בעטרותיו. דיינו, אחסנתה, מי זה עטרותיו? אחסנתה דאבוי ואימוי. מה שהם ירשו, אבא ואימא, את הלמד הצלם. אז ברית קודש פועל פעולתו. זאת אומרת שכדי שהוא יזריע, הוא צריך שהדעת בראש תפעל. הוא מפיק, הוא מוציא ברכה למטרוניתה. מוציא ברכה לנקבה, וכל הנחלים הולכים אל הים. עוד צמר ג' אור פנימי. שתעשע בעינוגה ותפנוקה, כשם שיש שעשוע בנשמות התחתונים, למעין נוקבין, כן צריך שעשוע להתענג, ולהוציא מעין תחור עם בסוד יין המשמח. כך כתוב למעלה, מסביר לנו בעל הסולם זה צוקן. כי לכאורה יש להקשות.
כיוון שמידתו של זירנפין עצמו הוא בחינת חגת וחסדים מחוסים. הכוונה היא במצב הקבוע שלו. יש לו וק. כי בית הזיווג דפנים בפנים אי הוא נקי את חסדים. ובחינת הגבורות המסמכות שהוא סוד הערת חוכמה, המשלמת את הגבורות ומגדלת אותם בסוד יין המשמח. הנה זה חלק לנו כבר. למה? הוא אומר, הוא בקביעות, כשהוא לא הייתה בקשר, אז היה לו וק. כשהוא נמצא איתה פנים בפנים, אז יש לו יין המשמח. כי היא נטלת גבורות, כנודה. היא לקחה את הגבורות. ואם כך, איך אומר הזוהר שזירנפין, משדש הבא היינו גם בתפנוקה? מה פתאום זירנפין? זה הרי בא ממנה, היא לקחה את בחינת הגבורות. היא לקחה את ההשתוקקות הגדולה. והרי נדבר שתפנוקה, שזה בחינת למד הצלם, היא בחינת מיתוק הגבורות בסוד הזיווג דבית איטרי. שמשם כל השעה שואה והשמחה. שזו מידת הנוגבה, שמשתעשת בנשמות הצדיקים, שקיבלו הגבורות, שקיבלו הגדלות הגבורות על ידי המן שלה. עד לפה השאלה. הוא שואל, למה אתה מייחס את אותו יין המשמח לזירנפין? למה אתה לא מייחס אותו לנוקבה? הרי היא מביאה את ההשתוקקות, ממנה בצד הגבורות, בצד התענוג. על זה מתרץ הרב. ואומר, כמו שהנוקבה משתעשת על ידי השלמת נשמת הצדיקים, דניו על ידי זה שנגרם לה איזושהי השתוקקות ותענוג מההשתוקקות הזאת, על ידי המנדה גבורות המסמכות שלה, ממה היא שמחה? מהביקור של נשמות הצדיקים. הנה בהכרח שגם הזירנפין צריך לקבל מהנוקבה מבחינת השמחה והשעשועים, מן הגבורות, די גדול שלה, מכונים, יין המשמח. אז מה הוא אומר? הוא אומר, העליון נהנה מזה שהתחתון רוצה. הוא אומר, זה נכון שההשתוקקות באה מצד הנקבה, אבל כשהזכר, הזירנפין, בא ורוצה לתת לנקבה, אז הוא שמח מזה שהוא יכול לתת לה, מזה שהיא רוצה. כי אם הוא נותן לה בלי שהיא רוצה, אין לו את הרכוח של השמחה הזה. הוא אומר לה, אתה לא צריך להתפלל שזה ככה, להתפלל שזה ככה. אומר, בוא תראה, גם בזירנפין זה ככה. תראה שגם בזירנפין, סליחה, גם בנוקבה זה ככה. מתי הנוקבה שמחה? כשנשמות הצדיקים, מעלים ביקוש אליה. אז היא מתעוררת בשתוקקות גדולה. אומר, זה הסדר. ואם לא כן, לא היה יכול להפיק ברכה לנוקבה. לא יכול היה להוציא ברכה לנקבה. שם מבחינת הגדלות, זה נשמעות הצדיקים כאן. תעמקות הדבר הוא, נדבר עליי. שאותו הזיווג שזירנפין ונוקבה הנפרדת, מזדווגים פנים בפנים, נעשה מקודם הזיווג מבחינת זירנפין עצמו והנגוע שבגופו, שהוא סוד התרה שלו. ואחר כך הוא משפיע כל קומת הזיווג שלו, אלא נוקבה הנפרדת. אומר, איך זה עובד? היא לקחה את צד הגבורות, הוא לקח את צד החסדים. כאשר הוא רוצה לתת לה את בחינת האור חוכמה, אז קודם הוא עושה זיווג בתוך עצמו, ואז הוא נותן לה. ובתוך עצמו צריכה לעלות אותה השתוקקות שהוא מקבל ממנה, והמחשבה עליה, והרצון שלו להשפיע עליה, מצד הנוקבה שלו עצמו, הוא נותן את הכוח אחר כך להשפיע עליה. זה אומר, שקודם, אותו הזיווג שזירת בן ונוקבה נפרד מזדווגים פנים בפנים, נעשה מקודם, הזיווג מבחינת זירנפין עצמו בנגו שבגופו, שהוא סוד התרה שלו. ואחר כך, הוא משפיע על קומת הזיווג שלו, אלינו, את קומת הזיווג שלו, אלינו כבר נפרד. בסוד, היא נקית חסדים, והיא נקית הגבורות. וזה שמסיים, עברנו לעמוד אלף תף קופלמד, וזה שמסיים, ובאותה השעה שהוא עומד בתפלוקי מלאכים, דהיינו בלמד הצלם, שזה הערת חוכמה, ויתיב ויתרוי ויושב באתרותיו, דהיינו מזה אתרותיו, אחסנת דאבוי ואימי, שירשו
את האחסנתה מעריך אלפין. אז ברית קודש פועל פעולתו, הוא מפיק, הוא מוציא ברכה למלכות, למטרוניתה. וכל הנחלים הולכים אל הים, דיינו כמובן. שמתחילה נעשה זיווג בעצמו, בנו כמו שבגופו. הוא מתגלה, הוא מתגלה הערת חוכמה נקראת תפלוקי מלאכים, תוך נהי דעצמו. ואחר כך, אחרי שהוא עושה את הזיווג בעצמו, כל הנחלים הולכים אל הים. כלומר שאחר כך נוטלת הנוקבה כל בחינת הגבורות המשמחת מנזיר אנפין. נוטלת, וגם הוא נותן לה. לא רק היא נוטלת. וזיר אנפין נשאר בבחינת חסדים מכוסים בלבד. רק ביחס בין הנקבה לזכר. שתפקיד הזיר אנפין בזיווג הנוקבה הוא בחינת המשפיע, שהוא החסדים. בחינת הנוקבה היא בחינת הגבורות. שהיא הנקבה, שהיא המקבלת. ועבד זה היטב. עוד סמך דלת. משמע לי, מידי כאמר, להזדב גמלכה קדישה במטרונטה, דיינו מי נוקבין היוצאים על ידי היסוד. מבוא את דבירה ביסודה. והם אומרים הזיווג להזדב גמלכה במטרונטה. היינו דקי אמר, נרדי, יסוד שלנו כבר נפרדת ממנו. כי כן משמע לשון נרדי, שהוא הגבורות אשר כבר נפרשו וירדו ממנו. שהוא היסוד שבה. והיינו נרדי נתן ריחו. מה זה ריחו? סוד הריח, ממטה למעלה. שהוא סוד הרת חוכמה שהוא מקבל מהנוקבה שלו ממטה למעלה. כי עניין הריח. עוד צמר דל את הסולם. מבוא את דבירה ויסודה וכו'. וכי אמר נרדי שהוא היסוד שבה והיינו נתן רחום ממטה למעלה. זה מה שכתב למעלה. מפרש כאן בעל הסולם. כאן מפרש עניין הנעל של השתשה בהי עינוגה ותפנוקה. לא על פני הזיווג המוקדם של זירן פין עצמו, אלא את הזיווגים אם הנוקבה נפרדת. הוא מדייק ממה שכותב שם הזוהר. נרדי נתן רחוב. שהיא יסוד של הנוקבה נפרדת ממנו. כי כן משמע לשון נרדי. שהוא הגבורות אשר כבר נפרשו וירדו ממנו. ואתה מקבל מהם. סוד הריח ממטה למעלה. שהוא סוד הערת חוכמה שהוא מקבל מנוקבה שלו ממטה למעלה. עוד פעם. כי כן משמע לשון נרדי, שהוא הגבורות, אשר כבר נפרשו וירדו ממנו, לאן? לנוקבה, היא לקחה את בחינת הגבורות. ואתה מקבל מהם, מאותם גבורות שנסרו ממנו וניתנו לנקבה. ועכשיו היא לקחה את בחינת הגבורות. מהם הוא מקבל? מה הוא מקבל? סוד הריח. ממטה למעלה, שהוא סוד הערת חוכמה, שהוא מקבל מנוקבה שלו ממטה למעלה. ואז, יש לו מבחינת עצמו מבחינת עינוגה. דיינו. מאחסנת דאבוי ואימוי. מקבל מחוכמה ובינה שלו עצמו שעולה אליהם מקבל מבחינת תפלוקה. מבחינת מה שהוא מקבל מנו כבר יש לו תפלוקי מלאכים. ונמצא משתעשע בבית הבחינות. מקבל עינוגה מלמעלה,
היא חוכמה ובינה. ומקבל תפנוקי מלאכים מהנוקבה. ועניין מבוי דבירה ויסודה, הם בית בחינות פנימיות וחיצוניות שביסודה. כי מבוי דבירה הוא בחינת מן שביסודה נוקבה. ויסודה הוא בחינת המין דוכן שבה. יוצא. שכאשר הוא בא בזיווג עם הנקבה, אז הוא מקבל את בית הבחינות. גם את האינוגה וחירות, וגם את התפלוקי המלאכים. עוד שם לחיים. כללו את הדברים. כי תחילת האצילות, זיר אנפין, מאה בנפק, ונתאבר גורימה. הרי איך עם הילדה את זיר אנפין? מאיפה יש לה את הכוח ללדת אותו? אז היא באה כמובן מאבא. אבא נתן, הזריע באמא. ואמא ילדה אותו. בסוד ה' שכה היא בנויה ד' וו'. והו' זעירה, הו' קטנה. מאיפה הו' הזאת? ממה שאבא נתן באמא. כי לא היה לו כי עם שישה קצוות שלאחר חוכמה ובינה, כדרך שער הספירות. ובבחינה זו יקרא אבא אב לאבהן. למה הוא נקרא אב לאבהן? כי ממנו יצאו חסד גבורה ותפארת שהם כנגד אברהם, יצחק ויעקב. ואז, כשהם נמצאים בבינה, לא היה לו ראש. כמו אבב שבתוך היי, שאין לה ראש. עוד צמח ה' אור פנימי. תחילת הצילות היא רמפין מאבא נפיק וניתבר גרועים. וכו'. כבר נתבר לעיל. בדף תף תף עין שבחינת הלובן שבו, שפירושו עצם מהותם של ספירות הבניין דזירנפין, בלי שום דינים, הוא מקבל מאבא. הלא בן העליון. על ידי הבירור דה למדבט נתיבות החוכמה, שמגיע למדבט נתיבות החוכמה, ומאיר. מאיר לרפח ניצוצין. ועל ידי כך, מזה שלב האבן לא מוארים, אז הם יורדים. אז לא נשאר בו גבורות. אז הוא מוריד את בחינת המלכות לצמצום א', שהייתה נכללת בו מזמן שבירת הכלים. זה התיקון בעיבוד האצילות. שמבחינה זו הוא כלול משאר ניצוצין, שהם שמונה המלאכים דנקודים, שבכל אחד מהם בחינות, כי כל אחד כלול מדלת בחינות, שבכל בחינה עשר ספירות. וחד פעמים מהם, הרי שח בחינות. ואבא בירר מהם רק תת ספירות, מה זה בירר? בירר לטובה. בירר לטובה. על ידי שהעיר רק את הרפח. וממילא על המדבט דמלכות מצמצום א' הנקראים לב האבן ירדו מהמדרגה לבחינת ביאה. אז אומר ברר מהם רק תת ספירות מכל בחינה שבדלת הבחינות של כל מלך, והיינו רק למד וב ולא מהם מכל מלך. דיין, שחד פעמים למדבר במרפח הבחינות. ולמדבר מלכויות, הוריד מהם בבחינת פסולת. אז פה בחלק זין החשבון הוא אחר. הוא דלת בחינות, כפול שמונה מלאכים ועשר ספירות יחד שחניצוצים. אבא מברר תת מתוך יוד,
שמונה כפול ארבע. כל ההבדל כאן, שהוא כפל את התשע בארבע, אחר מכן בשמונה מלאכים. בחלק זין קודם כפל שמונה מלאכים בדלת בחינות, ולאחר מכן בתת ספירות. לכאורה אין הבדל. ונמצא. הקיצורו של דבר, מה עשה הלובן דאבא? הוריד את המלכויות של צמצום א'. מה נשאר? רפח ניצוצים. ונמצא ספירות דזיר אנפין, עבר לעמוד א' תו כפלא מד' א', בבחינת לובן לגמרי. דיינו בלי שום מלכויות באוויר. כמובן שהוא יקבל מלכויות, אבל המלכויות שהוא יקבל זה כבר מאמא, זה לא מאבא. זה סוד הגבורות, יוצא שמה אבא נותן? רק את בחינת הלובן, רק את בחינת החגת. רק את צד הימין. וזה סוד של לובן שבוולד נותן אבא. ואימא נותנת את האודם שבו. דיינו מבחינת היתתה בעיניים. דיינו מלכות לצמצום בטא ממותקת במידת הרחמים. והשלימה בזה האימא את למד בית המלכויות במידת הדין שהוריד אבא. וחזר זירן בלהיות בבחינת שח ניצוצים. אז איך נהיה הוולד? גם מאבא וגם מאמא. אבא נתן את הלובן. ועל ידי כך הוא נשאר רק עם החסדים. ואמא נתנה את האודם. נתן מלכויות, אבל של צמצום בית, מלכות חדשה. כי הרי מה היו לו חכמים בתקנתם? האבא בא, אומר למלכויות תלכו. אם אבא מחזירה אותם, הרי לא יהיה פה תיקון. אלא, האבא מוריד את המלכויות של צמצום א', אמא מחזירה מלכויות, אבל איזה מלכויות? שהתקללו בבינה. מלכות זה צמצום ב'. והוא חוזר להיות מבחינת שח ניצוצין, אבל מתוקנים. אלא ממותקים במידת הרחמים דה אמא. וזה סוד שהאודם שבוולד, הוא מאמא, שזה מסכים לצמצום ב', שמלכות ממותקת בבינה. זה שכותב בתחילת הצילות זה ירנפין מאבא נפק. זה מה שהוא רצה להסביר. מה זה תחילת הצילות זה ירנפין? צד החגת שבו. צד הלובן שבו. החסדים. שם רפר ניצוצים. מבחינת האודם? שבו. לקח על ידי עיבורו גוימו ידיעים הכמבואה. צריכים את הידיעה הזאת כדי שנראה גם מה נותן כל אחד מהצדדים הללו כאשר באים לעשות זיווג. כי הרי ממי הוא צריך לקבל עכשיו את הגבורות? מענו כבר. יחד לגבורות. צד הנוקבה שבו שהופרש ממנו לנקבה בא מאימא. אז כמו שהיה יחס בין אבא לאימא, כך היה יחס בין זירן פין למלכו. יש עוד סוג של יחס, הוא לא נכנס לזה פה, אני רואה שבין זירן פין לנוקבה יש שני יחסים, גם ימין ושמאל וגם פנים ואחור. באבא ואימא היה רק ימין ושמאל. פה בגלל שיש גם רצון לחוכמה, שזה לא מדרגת בינה כמו אבא ואימא, למדרגת חוכמה, אחסו, חוץ מאשר ימין ושמאל, יש גם פנים באחור. דיברנו מזה קצת בחלק ח', אם הוא לא יזכיר את זה פה, אני חושב שהוא מזכיר, אני לא זוכר. אם הוא לא יזכיר את זה פה, אנחנו נדבר על זה בעל פה. אז מה למדנו היום? היום רצינו לגעת ביחס של הזיווג בין זירנפין לנוקבה. ואמרנו שבמצב הזה יש לזירנפין שתי בחינות. גם עינוגה וחירות וגם תפלוקי מלאכים. ברכה ותפלוקי מלאכים. אנחנו למדנו שבמוחין דאב של זירנפין יש את שתי הבחינות הללו. הוא בא לספר לנו היום איך הם קוראים. ואומר לנו, כשהם קוראים, על ידי זיווג בין זירנפין לנוקבה, כאשר זירנפין ונוקבה באים בזיווג פנים בפנים, אז היא נותנת לו צד אחד, והוא נותן את הצד השני, ואז
הוא מקבל את שני הצדדים. הוסיף ואמר שיש לו גם את הבחינה העצמית שלו, שהוא עושה את זה בתוך עצמו. כדי להגיע למקום הזה, שהוא משתעשע בבית הבחינות. מה שהוא מקבל מהנו כבר, זה בחינת הפלוקי מלאכים. והתפלוקי מלאכים הללו, זה הבית יתרין, זה הלמד אצלם, זה כל הכוח של הגבורות שיש מלמטה. ולכאורה הוא נתן את השתוקיות הזאת, נכון, אבל זה נפרד, נהיה שלה. עכשיו, כשהם באים בזיווג, אז היא נותנת את הצד הזה, והוא נותן את הצד של עינוגה וחירות. יוצא שהם משלימים זה את זה, שהם באו מגוף אחד והם משלימים זה את זה עכשיו. זכר ונקבה ברעם. שאלות חזרה. מאלו בית בחינות מקבל זירמפין מהזיווג השלם של אבא ואמא. שאלה שנייה. הסבר את ההשלכה שעושה על זירנפין מהנוקבה, שאם הנוקבה יש לה שעשוע בנשמות התחתונים, כך צריך שעשוע, כך יש שעשוע לזירנפין מהשתוקקות הנוקבה. ככה יש, כן. שאלה שלישית. מדוע נצרח שזירנפין יעשה מקודם הזיווג עם הנוקבה שבגופו? דיינו התרה שלו. ואחר כך השפיע כל קומת הזיווג שלו לנו כבר. הסבר את הפסוק נרדי נתן רחוב. שאלה חמישית. מאיכן נלמד שהזירנפין הוא בחינת החסדים והנקבה היא בחינת הגבורות? עד כאן היום? תודה רבה. כן, גילי. שאלה לעניין הזירמפין, כאשר יש לנוגבה גדלות, למלכות יש גדלות, כן. נוגבה נפרדת, לכאורה הוא לא, הוא, לא, הוא לא ננצר מהנוגבה שבגופו? הוא לא מה? ננצר מהנוגבה שבגופו, זאת אומרת, היא לא ננצרת... מי ננצר? הנוגבה נפרדת? כן, אבל זה לא מפריע שיהיה גם לו עצמו. זאת אומרת, אם נפרד הנהי ממנו וניתן לנוקבה, זה לא אומר שלא אין את הנהי האלה. כי לקחה את התפקיד הזה. זה כמו אתה היית מנהל, והיה בך את הכל. מה?